ממשיכה הגמרא ואומרת, ממש בשורה האחרונה של דף ב' עמוד א', רב אשי קשיא לדרבי יהודה דרבי יהודה, ומוקים לה לברייתא כרבי יוסי בר יהודה. כלומר, הבאנו פה עכשיו ברייתא, שמדברת על זה שרבי יהודה אומר, שבזמן הזה, כיוון שסומכים על שקידוש החודש הוא לא מסודר כמו בעבר, ואנשים עלולים לטעות שאם פורים חל ביום מסוים, אז 10 ימים אחר כך יהיה, אז חודש אחר כך יהיה פסח, אז אין את ההלכה הזאת שהכפרים קוראים בי"א וב' ג'. אומרת הגמרא שרב אשי הבין שהרבי יהודה הזה זה לא באמת רבי יהודה, אלא רבי יוסי בר יהודה. למה? כי יש פה קושייה עם משנה אחרת שאומר אותה רבי יהודה, שמראה שרבי יהודה לא יכול לומר דבר כזה. אומר רב אשי, מי אמר רבי יהודה, בזמן הזה הולכים ומסתכלים בהם, קוראים אותה אלא בזמנה, ורמין היא, כן? רמין לשון זריקה, הוא זורק על הברייתא הזאת, ברייתא אחרת שאומרת אחרת. אומר רבי יהודה, מתי? מקום שנכנסים בשני וחמישי, אבל מקום שנכנסים בשני וחמישי, אין קוראים אותה אלא בזמנה. יש ברייתא אחרת שאומרת התניה אחרת שרבי יהודה אומר. אגב, זה עוד הסבר למה היום לא נוהגים ככה. שכל ההלכה הזאת שקוראים בי"א וב' ג' זה רק במקום שבאמת נוהגים את ימי הכניסה האלה, שבימים שני וחמישי בית הדין יושבים, והכפרים הקטנים באים לעיר הגדולה. אם יש סיטואציה כזאת, קוראים בי"א וב' ג'. אבל אם הסיטואציה הזאת בכלל לא קיימת, כמו היום, שאין בכלל משמעות לימים שני וחמישי, שדווקא אז באים לעיר, מה פתאום? כל אחד בא לעיר מתי שהוא רוצה. ממילא הדין הזה בטל, וקוראים רגיל בי"ד וט"ו. אומרת הגמרא, מקום שנכנסים בשני וחמישי, מי הקרינן אפילו בזמן הזה? אז הנה, אם רבי יהודה אומר שהתניה היא, שמקום שנכנסים בשני וחמישי, קוראים בי"א וב' ג', מקום שלא נכנסים בשני וחמישי, לא קוראים בי"א וב' ג'. אז זה התניה, וזה לא קשור לזמן הזה או לזמן הגמרא. רואים שגם בזמן הזה רבי יהודה אומר שנוהגים את זה, במקום שיש יום כניסה ביום שני וחמישי. ולכן אומרת הגמרא, לכן אומר רב אשי, ומוקים לה לברייתא כרבי יוסי בר יהודה. אז לכן הוא אומר, הברייתא היא שאמרה שבזמן הזה לא נוהגים את זה, זה לא רבי יהודה, זה רבי יוסי בר יהודה. שואלת הגמרא שאלה מדהימה, ומשום דקשיא לדרבי יהודה לדרבי יהודה, מוקים לברייתא כרבי יוסי בר יהודה, תגיד מה, אתה עושה כבתוך שלך, בגלל שיש לך קושייה בין שתי ברייתות, אתה מחליט שזה מישהו אחר? שבור את הראש, תמצא פתרון, ככה הגמרא תמיד עושה. אם יש קושייה מברייתא לברייתא, אתה לא מוצא איזה פתרון טכני, ואתה אומר, טוב, זה מישהו אחר אמר. אתה מנסה להבין, אולי יש כאן איזה יסוד חדש, למה אתה פותר את זה בדרך הקלה? עונה הגמרא, רב אשי שמיע לדאיכא דתניא לקרבי יהודה, ואיכא דתניא לקרבי יוסי בר יהודה. ומדקשיא לדרבי יהודה דרבי יהודה, אמר, מן דתניא לקרבי יהודה לאו דווקא, מן דתניא לקרבי יוסי בר יהודה דווקא. כלומר, אומרת הגמרא, שזה לא שסתם רב אשי החליט על דעת עצמו, בגלל שהיה לו קושייה, הוא החליט לשנות את מי שאומר את הברייתא, ככה לא עושים. אלא הוא ידע שיש ויכוח, האם הברייתא הזאת היא רבי יוסי בר יהודה או רבי יהודה. וכיוון שהוא ראה את הקושי בין שתי המשניות, בין שתי הברייתות, הוא אמר, אוקיי, אז מי שצודק, זה מי שאומר שזה רבי יוסי בר יהודה, ולא מי שאומר שזה רבי יהודה. עד כאן נקודותיים, עכשיו הגמרא מתחילה נושא חדש. כרכים ומקפים חומרים ממות יהושע בן נון, קוראים ה-15 וכולי, מנענה מילי, שאלה שגם לא שמים לב אליה, מאיפה אנחנו בכלל יודעים שבני המוקפים קוראים את ט"ו? טוב, כל אחד יגיד, מה זאת אומרת, כתוב במגילה? תשובה, לא נכון, זה לא כתוב במגילה. במגילה כתוב שהיהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות קיבלו עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר. זה מה שכתוב. לא כתוב שהם מוקפים בט"ו. אז מאיפה יודעים שהם מוקפים בט"ו? אמר רבא, דאמר קרא, כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות וכולי. מדי פרזים ב-14, מוקפים ב-15, באמת לא כתוב כלום על המוקפים. אבל אם כתוב שהפרזים ב-14, מה אתה מבין ממילא? זה רק הפרזים, אז מה המוקפים? כנראה ב-15. שואלת הגמרא, ואם הפרזים ב-14 מוקפים כלל לא, מה זאת אומרת? אולי תגיד שאם כתוב במגילה שהיהודים הפרזים קיבלו עליהם, אולי היהודים המוקפים לא קיבלו עליהם, אולי בערים מוקפות בכלל לא קוראים את המגילה. אז זה היופי בגמרא שהיא בודקת את הכל, את כל האופציות, לא סומכת על מוסכמות. אומרת הגמרא, ולאו ישראלי, נו מה, לא הבנתי, מה ההיגיון? למה שמוקפים לא יקראו את המגילה? הם גם עם ישראל, הם גם ניצלו מהגזרה. ועוד מהודו ועד כוש כתיב, כתוב שכל היהודים מהודו ועד כוש קיבלו את הקבלה הזאת. אומרת הגמרא, ואימה פרזים ב-14, מוקפים ב-14 וב-15. כדכתיב, להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה. כלומר, כן יש אזכור במגילה לנושא הזה של יום 15, אבל לא כתוב את זה על המוקפים. כתוב בכללי שהיהודים קיבלו את 14 ואת 15 בכל שנה ושנה. לא כתוב שהם מוקפים ב-15. אומרת הגמרא, אז אולי נבין
שהפרזים הם רק ב-14, והמוקפים צריכים לקרוא פעמיים, גם ב-14 וגם ב-15. כמו שבאמת בשושן היה יומיים מלחמה, ב-13 ב-14. אומרת הגמרא, אי אבא כתב את יום 14 ו-15, כדי כאמרת. אם באמת המגילה הייתה רוצה לומר, שהמוקפים קוראים ב-14 ו-15, הייתה צריכה לומר, להיות עושים את יום 14 ו-15. השתא דכתיב את יום 14 ואת יום 15. נשמע שזה שתי דברים, את יום 14 ואת יום 15. לא אמרו אותם ביחד, את יום 14 ו-15. עתה עת, באה המילה עת, ופסיק, והפסיקה שזה שתי תאריכים שונים שלא קשורים אחד לשני. 14 זה פרוזים, 15 זה מוקפים. הנה ב-14 והנה ב-15. ואם הפרזים ב-14 מוקפים, אי באו ב-14, אי באו ב-15, אולי נאמר שהפרזים, כתוב, לשון של הפסוק זה, על כן היהודים הפרזים קיבלו עליהם להיות עושים את יום 14. אז אולי הכוונה שהפרזים קיבלו עליהם דווקא את י"ד, והמוקפים לא קיבלו דווקא את י"ד, יש להם או י"ד או ט"ו, לבחירה. אמר קרא בזמניהם, זה הזמניהם שדיברנו עליו בעמוד הקודם, שכתוב להיות עושים את ימי הפורים האלה בזמניהם, שתי זמנים, זמנו של זה ולא כזמנו של זה. הגמרא מדייקת מזה שהפסוק התייחס לזה ששתי זמנים, אז רואים שזה זה שתי זמנים שונים, מחולקים, זה למוקפים וזה לפרזים. ואם הבית ליסר, מי אמר לך, אולי המוקפים, הפרזים קיבלו עליהם ב-14, אולי המוקפים ב-13, י"ג. עונה הגמרא כשושן, מה זאת אומרת? מה ההיגיון? הרי בואו נחשוב מה ההיגיון, למה מחלקים בין פרזים למוקפים? כי פרזים, המלחמה שלהם הייתה בי"ג ונחו בי"ד, ובפני שושן שהם מוקפים, נלחמו בי"ד ונחו בט"ו, אז ברור שזה בט"ו. אומרת הגמרא, אשכחן עשייה, זכירה מנהלן, הרי כתוב להיות עושים את יום 14 ואת יום 15. אז אולי דווקא המצוות, מתנות לאביונים, משתה, אולי זה ב-15 במוקפים, אבל אולי הזכירה, כי כתוב בימים האלה נזכרים ונעשים, יש את העניין של הזכירה שזה המגילה, יש את העניין של העשייה של המצוות. אז אולי המצוות יהיו ב-14 ורק המגילה ב-15. הפוך, סליחה, המצוות ב-15 והמגילה תהיה ב-14 כמו המוקפים. אומרת הגמרא, אמר קרא בימים האלה נזכרים ונעשים, איתקה שזכירה לעשייה. בזה שכתוב בימים האלה נזכרים ונעשים, נשמע שתמיד זה הולך ביחד. הזכירה והעשייה באה ביחד באותו תאריך. מתניתין, או ממשיכה הגמרא, זה 4 שורות מרחבות, מתניתין דלא כי התנא דתניא, המשנה הזאת ששנינו אותה, המשנה שלנו היא לא מתאימה לברייתא מסוימת שנגיד אותה עכשיו. רבי יהושע בן כורחה אומר, כרכים מוקפים חומה מימות אחשוורוש, קוראים ב-15. במשנה שלנו כתוב שמה זה מוקפים? מוקפים זה מוקפים חומה מימות יהושע בן נון. ואילו בברייתא של רבי יהושע בן כורחה כתוב שזה הולך לפי ימי אחשוורוש. לא, הרי ברור שלמשל ירושלים, טוב ירושלים היא כן מוקפת גם היום, אבל נגיד חברון, שמחברים לקרוא בה גם בט"ו כי היא הייתה מוקפת חומה מימות יהושע בן נון. חברון היא היום לא מוקפת חומה. ברור שזה לא נקבע לפי כל דור ודור, אם נהרסה החומה כבר לא יקראו בט"ו. זה הולך לפי מה שהיה פעם. מה זה פעם? האם פעם זה ימי יהושע בן נון או ימי אחשוורוש? זה מחלוקת בין שתי מקורות תנאים. המשנה שלנו אומרת ימי יהושע בן נון קובעים, והברייתא אומרת שימי אחשוורוש קובעים. אומרת הגמרא, מה הייתה רבי יהושע בן כורחה? טוב, הטעם שלו פשוט. מה הטעם של רבי יהושע בן כורחה? ללכת לפי ימי אחשוורוש. כי שושן, הרי כל המקור של ט"ו זה כמו שושן. שושן, מתי הייתה שושן? בימי אחשוורוש. מה שושן מוקפת חומה מימות אחשוורוש וקוראים ב-15, אף כל שמוקפת חומה מימות אחשוורוש קוראים ב-15. ותנא דידן מה הייתה מה באמת? מאיפה הגיע הרעיון הזה של ימי יהושע בן נון? מה הקשר? תלך לפי אחשוורוש, זה מה שהיה, אז מה קשור יהושע בן נון? אומרת הגמרא, יליף פרזי פרזי. יש פה גזירה שווה על המילה פרזי. כתיב רחה במגילה, על כן היהודים הפרזים, וכתיבתם בספר יהושע, סליחה, בספר דברים, לבד מהרי הפריזי הרבה מאוד. עכשיו מדובר במות יהושע בן נון, שזה נושק למות משה יהושע בן נון, כן? יהושע בן נון כבר היה במות משה. מה להלן מוקפת חומה ממות יהושע בן נון, אף כאן מוקפת חומה ממות יהושע בן נון. אז מהגזרה שווה של פריזי פריזי לומדים שהולכים לפי ימות יהושע בן נון ולא לפי ימות אחשוורוש. בישלמה רבי יהושע בן כורחה לא אמר כתנא דידן דלית לפרזי פרזי. אני מבין את רבי יהושע בן כורחה, אני ממש מבין. למה הוא לא אומר כמו המשנה שלנו? כי המשנה שלנו יש לה איזה גזרה שווה פרזי פרזי, והוא לא סובר את זה. אז לכן הוא אומר בוא נלך לפי ההיגיון, ימות יהושע בן נון. אלא תנא דידן, מה הייתה מה לא אמר כרבי יהושע בן כורחה? למה התנא שלנו לא אמר את הדבר ההגיוני יותר ללכת לפי ימי אחשוורוש?
טוב, זו שאלה לא מובנת, ישר הגמרא אומרת, מה היא טעמה? דהית לפרזים פרזים, לא הסברתי לך מה היא טעמה, יש לו גזירה שווה, מה אתה רוצה ממנו? יש לו גזירה שווה, אז הוא לומד מהגזירה שווה, שזה לפי יהושע בן נון. אז הגמרא מסבירה, זה לא מה שהתכוונתי לשאול, לא התכוונתי לשאול למה הוא לא אומר כמו רבי יהושע בן קורחה, אני מבינה, בגלל שיש לו פרזים פרזים, יש לו גזירה שווה. אחי כאמר, אלא שושן דעבדה כמן, לא כפרזים ולא כמוקפים. הוא אומר, למשנה יש בעיה מובנית. אם את המשנה אומרת שהולכים לפי מות יהושע בן נון, מה יעשו בשושן? הרי שושן לא הייתה מוקפת חומה במות יהושע בן נון. אז מה, בשושן הבירה, ששם לחמו בי"ד ונחו בט"ו, שם לא יקראו בט"ו, זה נזירה מוזר, שדווקא העיר המקורית שבה הייתה המלחמה, דווקא היא לא תקרא בט"ו. אומרת הגמרא, אמר רבא ואמרי לך כדי, כלומר, כדי הכוונה זה נאמר בסתמה, לא עם איזה המורה שאמר את זה, שן לשושן הואיל ונעשה בה נס. שבאמת שושן יש לה דין מיוחד, למרות שהיא לא ממות יהושע בן נון, בשושן הבירה ספציפית קוראים בט"ו, אגב ככה נוהגים עד היום, היום אני לא יודע אם גרים יהודים בשושן, אבל בכל אופן זה ידוע בהלכה שבשושן קוראים בט"ו. בישלמה נתנא דידן, היינו לכתיב מדינה ומדינה ועיר ועיר. כן, כתוב עכשיו במגילה שכך קיבלו הצבא מדינה ומדינה ועיר ועיר. אומרת הגמרא, מה זה מדינה, מדינה, עיר ועיר? תגיד כל היהודים וזהו. מדינה, מדינה לחלק בין מוקפים חומה במות יהושע בן נון למוקפים חומה במות אחשוורוש. עיר ועיר נמי לחלק בין שושן לשאר העיירות. לפי המשנה שלנו יש שתי חלוקות, בין מוקפים ללא מוקפים, ובין המוקפים ממות יהושע בן נון שבדרך כלל זה נקבע לפי זה, לבין שושן שהיא שונה, היא חריגה. לכן צריך להיות כתוב מדינה ומדינה וגם עיר ועיר, שתי חלוקות. אבל לרבי יהושע בן קורחה, בישלמה מדינה ומדינה לחלק בין שושן לשאר העיירות. גם לפי רבי יהושע בן קורחה יש חלוקה בין המוקפים לפרזים. אלא עיר ועיר למעטה, למה צריך עוד חלוקה? הרי כל המוקפים אותו דבר, כל הפרזים אותו דבר. אמר לך רבי יהושע בן קורחה, ולתנא דידן מניחא, וכי למשנה שלנו כן מובן למה כתוב מדינה ומדינה ועיר ועיר. כיוון דהית לפרזים פרזים, מדינה ומדינה למה לי? הרי כבר למדת את זה שיש הבדל בין, שהמוקפים נקבע לפי מות יהושע בן נון. אז למה אתה צריך עוד לימוד מדינה ומדינה לחלק, לעשות את החלוקה הזאת? אתה כבר יודע את זה מפרזי פרזי. אלא קרא לדרשה ודעתה, בכלל כל העניין הזה של מדינה, מדינה ועיר ועיר, לומדים בכלל למשהו אחר, זה לא קשור לנושא הזה של שושן ושאר העיירות, זה לא קשור. וכדי רבי יהושע בן לוי הוא דעתה, דאמר רבי יהושע בן לוי, כרך וכל הסמוך לו, וכל הנראה עמו נידון ככרך. עד כמה רבים וריתם רבי חייא בר אבא, כחמתן לטבריה מיל. כלומר, שממה שכתוב מדינה ומדינה ועיר ועיר, למדו שלא רק העיר עצמה, שבה יש את העיר עצמה שמוקפת חומה קוראת בט"ו, אלא גם עיר שסמוכה לה, היא גם קוראת בט"ו, וזה נפסק הלכה למעשה. אם יש עיר מוקפת חומה וקרוב אליה, עד מיל זה בערך קילומטר, יש כפר או עיר שהיא לא מוקפת חומה, אפילו אם היא לא רואה, יש דין של נראה, מקום שרואה מקום מוקף חומה, קורא בט"ו. אפילו אם הוא לא נראה, אבל הוא סמוך, גם כן קורא בט"ו, וזה נלמד מהפסוק הזה. ועכשיו רק נקודה האחרונה להיום, שואלת הגמרא, למה אתה אומר, כמחמתן לטבריה מיל? כן, כמו המרחק בין המקום שנקרא חמתן, או איזה שייך לחמת גדר, חמתן לטבריה, סליחה, לא חמת גדר, התכוונתי חמת טבריה. למה אתה אומר מחמתן לטבריה מיל? תגיד מיל, הבנתי את הרעיון, מיל. אומרת הגמרא, כמה שבלן, זה שיעור דמיל, כמה אבי מחמתן לטבריה. פעם אחת צריך להגיד לך כמה זה מיל, מיל זה מחמתן לטבריה, זה בדיוק מרחק של מיל. עד כאן להיום, יישר כוח לכל מי שהשתתף, ניפגש מחר.